דוגמה לחיבור וחיסור שברים. נעשה תרגיל של חיסור שברים. נראה איך מוצאים מכנה משותף ואיך פותרים את התרגיל. אז יש לנו 3 רבעים ועוד שליש. 3 רבעים ועוד שליש. המכנה הוא לא זהה, ולכן כשאין לי את אותו מכנה אני לא יכול לפתור, אלא אני צריך להרחיב למכנה משותף. אז מילת המפתח היא מכנה משותף. המכנה המשותף, אני בודק האם אחד מהם אני יכול לכפול את 3 כדי לקבל 4? לא. לא, אז לכן הם מכנים זרים, ואני צריך לכפול אותם אחד בשני. 4 כפול 3? 12. 12 זה המכנה המשותף. עכשיו, אני מרחיב את רבע ל-12 כפול כמה? 3. כפול 3, אז גם את המונה אני כופל ב-3. 3 כפול 3? 9. 9. וכאן אני מרחיב גם את שליש ל-12 כפול 4, אז אני כופל גם את המונה ב-4. 9 ועוד 4, 13 12. זה תוצאה סופית? 13. יופי, צריך להוציא שלמים. שלם, ונשאר לי שארית 1, 12. ברור? יופי. אם יש לי תרגיל חיסור, אם היה פה לצורך העניין תרגיל חיסור, אז ההבדל היחידי פה שהיינו עושים פחות במקום ועוד, והתוצאה הייתה 5 12. 5 12, אוקיי?